מה העמדה שלך? מה צריך לעשות? אני חושבת שצריך להגן על מדינת ישראל. להגן על... למה? זאת אומרת, כי רוצים להשמיד אותנו. מה הבעיה? מה הבעיה עם זה? מה הבעיה שרוצים להשמיד אותנו? לא, מה הבעיה עם זה שרוצים שמדינת ישראל לא תהיה קיימת? אתה לא רואה בזה בעיה. אני לא רואה. אתה לא רואה בזה בעיה. את רואה בזה בעיה? ברור. למה? שמדינת ישראל לא תהיה קיימת? כן, למה? תסבירי. כי זה המדינה שלנו, של העם היהודי. מה זה שלנו? של מי? של העם היהודי. העם היהודי. מה זה העם היהודי? את מי זה כולל? כל מי שהוא יהודי. אוקיי. רגע, מעניין אותי לדעת, אתה לא רואה אם זה בעיה? ופלסטינים זה כולל או לא? ממש לא. אוקיי. אז מה את רוצה שיקרה לפלסטינים? שילכו לגור בלוב, בסוריה, למה? בבלגיה. אבל הם נולדו פה. אני חושבת שהיה תוכנית חלוקה, הם אלה שפתחו במלחמה. התוכנית חלוקה, אוקיי. אבל הם נולדו פה. בעיה שלהם. את רוצה לגרש אנשים? אני חושבת שהם צריכים ללכת, כן. אוקיי, ומה אם הם לא רוצים ללכת? שיצטמצמו, יש הרבה שרוצים ללכת. אז מה תעשי? לאט לאט אנשים ילכו. מה תעשי? לאט לאט הם ילכו. למה שהם ילכו? תשלם להם כסף. תשלם להם כסף, אוקיי. או מה? הם לא רוצים כסף, הם רוצים להישאר. שוב, אנחנו לא בועטים אנשים בכוח. אתם לא בועטים. אבל אנחנו משלמים כסף, ומי שרוצה שילך. מה קרה ב-48? הם פתחו נגדנו במלחמה. אחרי שקיבלו חצי ממדינת ישראל. ואז מה קרה? אז אנחנו סילקנו אותם, בצדק, יש מלחמה. אז למה אמרת שלא מסלקים? עכשיו אני חושבת... את שיקרת? את שיקרת? את אמרת שלא מסלקים. את שיקרת, נכון? שיקרת? נכון? שאמרת לא אמת, נכון? אתה רוצה להגיד לי למה אתה חושב שזה... אני רק שואל אותך מה צריך לעשות אם בין הנהר לים יש 7 מיליון פלסטינים, 2 מיליון פלסטינים בעלי אזרחות ישראלית. יש 2 מיליון. לא, זה בתוך 2 מיליון פלסטינים. את רוצה להקשיב לבן אדם שמדבר או שאת רוצה לא... לא, אני רוצה לשאול שאלות. 2 מיליון פלסטינים. 2 מיליון פלסטינים. שני מיליון פלסטינים בעלי אזרחות ישראלית. אני חושבת שלא צריכים להיות פה. תני לבן אדם להשלים משפט. יאללה, נו. 2 מיליון פלסטינים בעלי אזרחות ישראלית. עד ה-7 באוקטובר 2.3 מיליון פלסטינים שחיים בעזה. היום אף אחד לא יודע כי אתם רצחתם כמה מאות אלפי, את ושאר הציונים, כמה מאות אלפי אנשים. ומשהו כמו 3.5-4 מיליון אנשים שחיים בגדה המערבית, אוקיי? אז זה בין הנהר לים. בין הנהר לים יש גם 7 מיליון אנשים שקוראים לעצמם יהודים, כמוך, כן? ורובם ציונים. לצערנו הרב, הם תומכים בפרויקט קולוניאליסטי, אימפריאליסטי, ג'נוסיידלי, שמבוסס על טיהור אתני ועליונות אתנית, שאת מאמינה בה. נכון שאת מאמינה שיהודים יותר טובים מפלסטינים? נכון שאת מאמינה בזה? אני חושבת שמדינת ישראל היא מדינה של היהודים. אוקיי, אבל את חושבת שיהודים ופלסטינים באותה רמה בדיוק, או שיהודים יותר שווים מפלסטינים? אני חושבת שזו מדינה יהודית. את חושבת שיהודים שווים... שאלה, שאלתי שאלה, כל למה בן את אדם שמאמין מתחמקת משאלה? במדינת ישראל, מדינה יהודית ודמוקרטית שווה. יש לו את אותם זכויות ואותם חובות. ומי שלא מאמין במדינה יהודית ופסאודו-דמוקרטית? שלא יהיה פה. אוקיי, אבל הוא שווה או לא? ממש לא, שלא יהיה פה. אוקיי, אז את חושבת... מדינה יהודית, ומי שלא מאמין במדינה יהודית הוא נגד העם היהודי. מה זה אומר מדינה יהודית? זה מדינה של הלאום היהודי. קראת את חוק הלאום בדיוק ככה. שמבוססת על עליונות אתנית, אם ככה, נכון? אתה יכול לקרוא לזה איך שאתה רוצה. אבל אני קורא לזה... איך שאתה רוצה, מה שעושה לך טוב. מה שזה. מה שעושה לך לא, זה לא עושה לי טוב בכלל, עליונות אתנית. מה שעושה לך טוב. עליונות אתנית לא עושה לי טוב בכלל. בדיוק כמו שהנאציזם שמבוסס על עליונות אתנית לא עשה לי טוב בכלל, הם רצחו את כל המשפחה של סבא שלי. סבבה, סבא שלי נולד בוורשה, אוקיי? ורצחו את כל המשפחה שלו. רגע, אתה מאמין שיש כיבוש? מה זאת אומרת? זה לא עניין של אמונה, זה פשוט קיים. איפה יש? בכל האזור שבין הנהר לים, הפרויקט הציוני הוא פרויקט קולוניאליסטי, זה בדיוק מה שהם אמרו כשהם באו לעשות את זה, החל מסוף המאה ה-19. אז כל ישראל כבושה? לא, כל פלסטין כבושה, כל פלסטין מהנהר לים. איפה אתה יש גר? אזור שקוראים לו, אני גר בעיר הפלסטינית הכבושה, חיפה. אז למה אתה לא יוצא מהבית שלך ונותן אותה לערבי? אני ערבי. באמת? כן, סבתא שלי נולדה בדמשק. סבא שלי נולד בשירז, באיראן. אז אני חצי ערבי, אני גם חצי מזרח אירופאי, הייתי קורא לזה, אוקיי? אבל בגדול אני נולדתי בפלסטין, באזור מהנהר לים, שקוראים לו פלסטין. אני נולדתי פה, בפלסטין. גם את נולדת בפלסטין, את יודעת משהו? אז מה צריך לעשות עם היהודים בפלסטין? שישארו בפלסטין, כפלסטינים. את יודעת שאת פלסטינית? איפה את נולדת? קריית אונו. קריית אונו, זה בפלסטין, את יודעת את זה? אוקיי. יש אזור בין הנהר לים שכבר מעל 2000 שנה קוראים לו פלסטין, ואת נולדת בו, את נולדת בפלסטין. את יודעת שאת פלסטינית, מאמי? את יודעת את זה? את פשוט בהכחשה.
אוקיי, מה שעושה לך טוב. את פלסטינית יהודייה, ואת פשוט בהכחשה, את מבינה את זה? רגע, אז אמרת שאתה גר באיפה? בעיר חיפה? חיפה, בעיר הפלסטינית הכבושה חיפה. וכל ישראל כבושה? מה, את לא מקשיבה? טוב, בסדר, את לא רוצה להקשיב, יאללה. לא, רגע, אז תגיד לי. לשחרר את פלסטין מהכיבוש הציוני. אבל מה נעשה עם הציונים?